ואני הולך רגע למלא את הקנקן מים שלי. נודר, אני שומע את עצמי. מה אומרים? סטרים? אני יכול לראות קצת לואל W's בצ'אט. מי זה? מי כתב את זה? איתי דנציגר. אומרים דנציגר. אוקיי, סבבה, אני עכשיו יודע. הופה, מי נכנס לדיסקורד? הלו! ניר, מה נשמע? אנחנו לייב עכשיו בטוויץ'. מה זה? מה? זין גוג. מה, למה? מוצא, מה אומר? אח שלי היקר. מה נשמע, רון, אח שלי? וואלה, ברוך השם. ברוך השם, אחי. יופ, רון! אח שלי. מה אומר? וואלה, אתה יודע. מסתדרים. אתה יודע, זה חיים. כן. הוא נראה טוב. הוא פתוח לי יו, אני מת על המפה הזאת, באמא שלי, אני מת עליה. מת עליה. איזה קטע, גם אני מת עליה. כן? ראש, בתכלס, כן. בוא נתן משחק. עזוב אותך, עזוב קצת. אני יודע. מה רציתי להגיד? בוא נעשה קמפינג. בוא נלך לעשות קמפינג, אחי. וואלה, כן. שרון מעדיף, אני מעדיף. מה שאתה מעדיף, אני מעדיף. אני לא אכפת לי, אני אזרום ככה או ככה. אני לא אזרום ככה. מסתדרים? פוס עמק, מה תתני? לא. לא. היי, כמה אנשים היינו? לא הייתי. לא, מה אתה מזיין? מה זה, אתה מכיר את הסרטון של חנן בן ארי של חוזרים בגוש קטיף? לא. באמת? לא ראית די, בטיקטוק? תינדור. לא. אין, מוצא, לא מעניין מכירים את אותך החוף של דברים, נובה, אחי, החוף אתה של נונשילנט. וואלה, אני לא מתעניין בשטויות האלה. אין, אני לא אתה מכיר נונשלנטי, אחי. מה, איך אתה חושב שאנחנו צריכים לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני? את מה? הסכסוך הישראלי-פלסטיני, איך אתה רוצה לפתור אותו? צריך שלא יהיה עם מי לריב. כאילו להשמיד את צודק. כל מי ש... אז אתה נאצי פילד בעצם. הופה, כוס סמק, אני הולך למות. טוב, אני מת. אני שומע גם אתכם, גם שיר, גם את ה-GTA. וואי, השתגעת? טוב, איך השתין? לך תשתין, אחי. מה אומר מוצא, תגיד, מה הדיבור איתך? אני לא יודע, מה הדיבור איתך? לא, וואלה, לא יודע, מה הדיבור איתך, אח שלי, מה? מה, אתה בחור בעייתי, רון. אוקיי, רואים את זה, ואימא. נודה. יאללה, תניע משחק. לשנות אותו או לא. שמו עליי סלונס בני זונות. האמין לי, כולם רק רוצים לראות את הדאונפול שלך. ואימא שלי, כולם מייטרים. צ'אט, אתם יכולים, אני יכול לראות קצת... מה אתה רוצה לראות, בצ'אט, דנציגר? נפלט, תפסיק אוקיי. גם גיים, אחוי. רגע, רוצה הצ'אט שתראה שלך משהו שומע בצ'אט. אותי? מה? כן, אחי, שומעים אותך, בטח. מה, יש צופים? יש מלא. כן, לא ידעתי. זה מה שתוכנן. מוצא ודנציגר, רציתם להתווכח על הפלות. מוצא, מה הדעה שלך על הפלות? כן. הפלות? וואלה... לא יודע מה... וואי, אני באמת לא יודע מה אני חושב על זה. הלאה, מי נכנס? הלו. זה ניתן, מה אומר? מה אומר ניתן, אח שלי? הוא בפנים, שומעים דקה אני חוזר. הוא בא עם עותק. אני לוקח לך את הילד, מסית אותו, אומר שאימא שלו בת של זונה, ושהיא זונה, ושהיא זונה. יא בת זונה. יו, איזה גבר בן אל תבורי, אחי. ידע שהוא דו-קוטבי. על מי דיברנו לפני על מי דיברנו? עף לי מהראש, מה אמרנו הרגע? לא רוצה, בוא תעלה על זה לבד. בן אל תבורי! זונה, כן. אמרתי שיש לו הפרעה דו-קוטבית. דשיבי בהפרעה דו-קוטבית. הכי גברים. מה? של ביתן, לא קטן אתה, אה? אז זה סטלבט. מת. קרנית טעים. אח שלי התקשר, הוא נכנס לעזה השבוע. וואי וואי. שיחזור בשלום. שיחזור בשלום, אמן. לא אחי, זה זין, אין לי מיינקראפט כי לא העברתי את זה ממוג'אנג למיינקראפט. אחי, לא אכפת לי מזה שהוא בעזה, פשוט כאילו... בחשבון מיינקראפט. הוא לא יכול להביא לי. ניטי, תגיד מה הבעיה שלך, אולי אנחנו יכולים לעזור. לא, זה אומר שאני צריך להתחבר דרך מייקרוסופט. נו. ואין לי, לא העברתי את זה אז למייקרוסופט. תעביר עכשיו, זה בדקתי, כאילו לא... לפי מה שהבנתי אי אפשר כבר. מה? ברור שאפשר. תכתוב בגוגל
transferring my Minecraft account to Microsoft. וואו, אח שלי, אני לא... מה אני נראה לך, פרופסור? מה זה? מצב שהם גורמים לכל האנשים שעליי בחשבון שלא העבירו בזמן כי... הנה. מה אתה It is מזהה? no longer possible. איזה בני זונות, אני אחי. שונא את החברה המזדיינת הזאת. שרמוטות, אחי. איך, עושים מה של גועל מיינקראפט. נפש. אחי, אתה מבין שכאילו, שאיזה עשור של משתמש מיינקראפט נמחק בגלל הבני זונות האלה? לא שולח אותה קישור. אוי, אני נכנס לוואטסאפ הפרט, למרות שאמיר רואה את זה. ביי בצ'קרית, בוא תראה. עכשיו. מוצא חבר שלי? וואלה לא. רגע, באמונגס? מה אתה אומר, אורי? יש לך פרי צ'אט וקוויק צ'אט? לא, תסמן קוויק צ'אט. איפה יש לי את זה? רואה שאתה שם את הקוד, מתחת לקוד יש לך פרי צ'אט וקוויק צ'אט, כזה לסמן אחד מהם. פרייבט. הבנתי אותך, איזה טמבל אני? כן, סלמתק. יואו, הנה אני בפנים. מה זה, אתה עידן קזינית? יואו, לא שמתי לב. איזה קור בחדר שלי כסרבק. דקה. רון, אל תקלל, אנחנו סטרים נוצרי. לגרומן יש לך 15 שניות. 10 שניות. אני מקווה בשבילך. תשים ארבע. אוטומטיק צ'אט. טוב, תתחיל אדם. אני מתחיל, בסדר, מקסימום. מה? לא, חכה. עידן, הלך לי מעידן קיז. חמש, 2, 7, 4, 9. איי. אני לא יודע איך משחקים, אחי, אני לא יודע מה לעשות. לא היה. איך משחקים? באדמין. באדמין? לא מאמין לך. מה? למה גרומן, יש תמונה כזאת? איפה היה? איפה מצאת? וואלה, אני לא יודע, הייתי בנביגיישן, עשיתי איזה משימה של פלוש כזה שצריך לעשות באמצע, כן. ואז ירדתי לכרטיס כדי לעשות אותו, והיה שם גוף. גרומן קליר. אולי זה שתיהן. יש קליר עליי וקליר על זהו, אדם. מרגיש לי טיפה. תשמע, ראיתי את גרומן נראה, ויפתח מתחילת המשחק ביחד. ניתן, יש לי שאלה. אי אפשר לפלד אותו. מה אתה חושב על הפלות? באיזה שלב זה לגיטימי להפיל תינוק? שמע, אחי, אם אתה פותח את השאלה הזאת עכשיו, אמור בתוך אורי, מיקרוקאפ. סתום את הפה. טוב, שומע. אני סקיפ. יכול להיות ניטאי. גרומן. רק אומר, יכול להיות ניטאי. דנציגר. לא, בדוק, אבל דנציגר. אה, יכול להיות ניטאי, כי כאילו אני ראיתי זה אותו. מגן. ראיתי אותו למטה. הוא- קרסתי במשחק, אחי. אהלן לקי, אחי, נודה. סיימתי את המשימות. זה לא רון. אני באמצע חושב של זה שזה של האוקסיג'ן, ניטאי, רון אורגינל. פשוט עשה משימה, אחי, במקום מה זה רנדומלי, זה לא רון. וואלה, זה רון. למה ככה, מוצא, אתה רוצה נזדיין אותך בתחת? אני באמת מה? חושב שזה ניטאי. אני חושב שזה ניטאי. אני חושב שזה ניטאי. למה, אחי? תקשיב, ראיתי את... לא צדקנו מהבני זונות. יש לי שאלה בשבילך. נו. אתה תומך בנישואים חד מיניים אבל כאילו תגיד את האמת. שקט. די. כנראה זה ניטאי חברים. לא ראיתי אותך עם הרבה אנשים אף פעם. אחי, תתחילו ל... היית... אנחנו שב... נודר זה מגן באימא, מגן אתה כזה לא עושה אני. סיפור שרמוטה. זה מגן... מגן תגיד. נשמע שזה אדם כי הוא ממהר להפעיל אותי. מה? אתה ריאקטור, הלכנו ואז ראית שאני מתקדם, ישר, ישר. עזוב. וכזה אדם. זה כזה אדם. סתום את אבל בסדר. תשמע, יש לו טיעון די חזק. תשמו את הפה זה דקה. ניטאי. אני שכחתי איך משחקים. ידעתי. נודד מודה. לידר, אני כזה גרוע. אני כזה... אוי, הוא לא זה דרבן את היה זה גם אתה, איפסה, אני כאילו, כזה אז מלך. הוא מה? כזה. למה יש אחד? תקשיבו, יש לי באג, אני לא יכול להרוג אנשים, אחי, זה היה לי גם אתמול. יואו. אחי, די, איפסה, אתה גרומן. לא מבין מה אתה עושה, כאילו, אני כל פעם מחכה שתהרוג. עוד אחד. אני הולך, כן, זהו. אני אוהב את רון, אחי. אני אוהב אותך, אחי. אח שלי יקר, אוהב אותך, תהיה בריא, ביי כולם, תהיה תהיו בריא. בריאים. ביי אורי קוציק. תעלה את המשימות, תעשה עוד common task או משהו. כן, תעשה עוד אי אפשר, common כבר עשיתי סטארט. יאללה חבר'ה, נדבר.
יו הגאוט, את זה כולם יודעים. פוניז מנסים להתמודד, מוחץ אותם כמו זבובים. יו המאוט.